אוקיי, זהו, 6-9 דקות, ג'קוזי. אנחנו, כפי שאמרתי, היום אנחנו עושים כבוד לכל היצירה הישראלית, והיום לשני אומנים ספציפיים, למתן פריאנטה, שכעת יותר מאוחר נדבר איתו, והוא יכנה לנו סט של היפ-הופ, אבל עכשיו, איתנו באולפן, מאיה פרי מהרכב לילה, מהרכב הבנות לילה, ומיכל דורון הגרפולוגית. שלום שוב. שלום. שלום רב. אז אנחנו כבר ניתן למיכל לדבר על הכתב יד, אבל מאיה, אני יודעת שאתם כהרכב, אתם עובדות נורא חזק בשטח. יש גם אייטמים בטיים-אאוט ומעריצים, מעריצות, אני יודעת, איך הכל התחיל? הכל התחיל, האמת, נורא מזמן שאני רבישה נפגשנו בבית ספר פתוח. כן. חברנו, גם בתור ידידות וגם במוזיקה. ואז עם השנים, כאילו, אנחנו התקדמנו והיינו בהרכב אחר, גם בנות, ואז לפני שנה התחלנו הרכב לילה. כן. עכשיו, את מבחינתך, כאילו, את בעצם את הסולנית, נכון? אני שרה. וגם התופים? גם על התופים? אני גם על התופים, כן. וואו, זה כאילו בין ארוך ל... איך משלבים את הקומבינציה הכל כך מעניינת הזאת? זה קרה נורא בטבעיות, האמת שהתחלתי בתור רק הזמרת, ואז לנו תופפת והלכתי על התופים, ועכשיו אני לא יכולה לחשוב על לעשות את זה אחרת, זה ממש בא יד ביד, ואני ממש לא יודעת, אין לי תשובה, זה קרה ממש טבעי. זה אפרופו שנות ה-60, צמד הקרפנטרס. הקרפנטרס, כן. קרפנטרס. ואחרי זה בנייטיז, The Course, המשפחה שככה הייתה המתופפת, היא לא הייתה סולנית, אבל היא גם הייתה שרה. וקרן קרפנטר הייתה סולנית? בקרפנטרס כן, אבל ב-The Course האירים כן, הם גם היו שרים ביחד. תופפת מדהימה. אבל יש, נגיד פה בארץ, יש איזשהו מודל, איזשהו השראה שמאיפה אתם... אבל אין כל כך להקות של בנות, בטח לא בז'אנר הזה שאתן יוצרות. יש כמה, היה את הלהקה בנות המכשפות. המכשפות. זהו, שזה ישר ששמעתי את המוזיקה וככה קראתי, וזה ישר ככה, זה היה הקונוטציה שעלתה לי. וכן, יש המון מוזיקאיות מדהימות שממש נתנו הרבה השראה לי ואבישג. ואיך אתן יוצרות את המוזיקה? אנחנו עושים את זה באיתור, בחדר חזרות, מדהימות ביחד, ומה שיוצא באיתור, אחר כך נהיה השיר. מעולה, מי שלא רואים אותנו, זאת אומרת שומעים אותנו וחלק גם רואים אותנו, אבל יש את אימא שלך שעכשיו מצלמת אותנו במקביל. איך זה שבאמת יש גיבוי ככה משפחתי לכל הדרך הזאת? זה מאוד נחמד, זה נורא עוזר. את מרגישה שזה עוזר? שזה נותן לך מוטיבציה? זה תמיד, כאילו, זה תמיד טוב שיש דבר כזה, כי עזרה תמיד עוזרת ונותנת. טוב, עכשיו אנחנו ניתן למיכל דורון, שהיא ניתחה את כתב היד שלך, לספר אודותייך. אז מיכל, בבקשה. אוקיי, אז הנה, זה כתב ידה של מאיה. כן. הנה אפשר לראות, אתם רואים? כן. הנה זה כתב היד, והנה, את יכולה להראות את הכתב פה, ואני אסתכל על המקור. אוקיי. וכתב ידה של מאיה, מה הוא מספר? אתם רואים שכתב היד צפוף מאוד ודי קטן. וזה אומר שמאיה, בהתחלה היא נראית מאוד ביישנית ומופנמת, אבל מים שקטים חודרים עמוק. מתחת לשקט יש פה בחורה מאוד נחושה, מאוד חרוצה, מאוד מוכשרת, שמקפידה על כל פרט ופרט, כשהיא מאוד נחושה ללכת ולהגיע למטרות שלה. ומאיה, מעבר לכך שהיא באמת מופנמת, היא מאוד אינטנסיבית מבחינה רגשית. אז כאשר ממש מגלים אותה, מגלים פה בחורה מאוד מאוד רגישה ויוצרת, מאוד אינדיבידואליסטית. היא הולכת בדרך שלה ולא מוותרת. יש לה יכולת אנליטית, יכולת נתינה. אתם יודעים שהרבה אנשים שיש להם יכולת אנליטית, יש להם יכולת
מוזיקה, זה בד ובד הולך. זה הולך ביחד? כן, הרבה פעמים. כן, אוקיי. אנשים עם יכולת נגינה. מאיה, כמו את כאן את מאשרת? כאילו מה שמיכל אומרת? כן, אני מסכימה. אוקיי. והיא ממש מקפידה על כל פרט ופרט, לא מוותרת בעקשנותה, ברגישותה ובשקט שלה, אבל בעקשנותה מתחת לפני השטח. היא הולכת בדרכה, היא יכולה כביכול להסכים איתך, היא מסכימה איתך וממשיכה בדרך שלה. זאת דרכה של מאיה. והאמת שיש לה באמת, היא מאוד אינדיבידואליסטית. וכששאלת על פי מי הן, על פי בעצם מה המודל שלהם, אני לא נראה לי שיש להם מודל מסוים, אני לא מדברת מבחינה מוזיקלית, לפי הכתב. לא אמרתי מודל, אמרתי השראה. השראה. נראה לי שזה סוג של אישיות שפשוט הולכת על פי דרכה. טוב, גם מאוד צעירות. כן, זה מתגבש עם הזמן. כן. אז באלבום הזהב השלישי, כבר יהיה יותר מגובש. כן, האלבום השלישי, זה... כן, לשאוף רחוק, בטח, ברור. כן, אוקיי. כן, אבל יש בזה משהו, זאת אומרת, לוקח לה את הזמן, זאת אומרת, היא מתבשלת מבפנים, לוקח לה את הזמן, כי הכל עושה בשקט, היא לא אוהבת לעשות רעש גדול, הכל בשקט, מפנימה, ואז פתאום הסביבה רואה שזה פתאום שזה בעבודה קשה, אבל יש מבנה רגשי מאוד מאוד עשיר, דמיון עשיר, והאמת... שזה קשור ליצירה, שזה קשור, כן, קשור ליצירה, והאמת שאני חושבת שהיא הכל עושה בדרכה, בצורה מאוד מאוד יסודית, מעמיקה, בן אדם מאוד מעמיק, מאוד רגיש כפי שאמרתי, ואנחנו מחכים לשמוע מה ילד יום. מאיה, מה את אומרת על מה שמיכל אמרה עד עכשיו? האמת שאני ממש מסכימה עם כמה דברים מאוד מאוד מאוד, כי מזדהה איתם, כי בעצם אני מספרת לי קצת על עצמי. כן. את מרגישה את זה את השילובים האלה שמיכל תיארה על האופי שלך? כן, יש הרבה מה, יש קטעים חודרים עמוק? זאת אומרת, פתאום את יכולה להתחיל לקחת ולהגיד, זהו, אני צורחת, אני שרה בצעקות וגם בשקט וגם... אולי אצלי זה קורה פחות בכזה עכשיו, אני כאילו מוצאת את המקום שבו אני יכולה להוציא את זה. מתאימה את עצמך ללוקיישן, כן. בדיוק, כן, מתאימה את עצמי ללוקיישן. גם לשמור על הכל, את יודעת. כן, גם לשמור על הכל. והאינטנסיביות היא משהו שבאמת אני מרגישה אצלי, וגם, כן. טוב, אז בעצם השיר שבחרתי, שייכנס בעצם לפלייליסט של ג'קוזי, זה ספייסמן. את יכולה לספר קצת? על השיר? כן, מה? משהו חבר בכוכב אחר? כן, ספייסמן זה... בעצם זה שיר שגם מאיתור קרה בחדר חזרות לפני יותר מחצי שנה עם אבישג, והיא פשוט היה כל כך, כאילו ממש עשינו טוב, נגן אותו, גם ברגע שעשינו אותו, פשוט הרגשנו טוב, כל החדר היה כזה מלא בכוכבים, כזה מנגנות שם. זה פשוט מורגש, את יודעת, זה נכון שאומן שגם בתחילת הדרך, אבל גם באמצע, מרגישים שאתן מאוד טוטליות. זה מורגש כאילו גם בטח בחזרות, אבל על הבמה, עד הסוף, נכון? לנסות כמה שאפשר, כאילו גם להעביר עד הסוף, להגיד על הסוף, לתת את המכה עד הסוף. זה מורגש. כן, כי זה חשוב, אם אתה נותן עד הסוף, אז גם אתה מקבל את זה ככה. ספייסמן כבר באנדר, אחרי תוך כדי זה שמיכל דיברה, וגם את עכשיו מאיה. איך אפשר להשיג אתכם בפייסבוק? אז יש לנו דף פייסבוק, כרגע שהיא באמת הדבר היחידי באינטרנט ששם אנחנו כותבות על הופעות, שמות תמונות, ושייצא אלבום שבקרוב יקרה, אנחנו גם נשים את זה שם. אוקיי. וזה לכתוב פשוט, כי לילה זה מילה מאוד מוכרת, אז לכתוב לילה בעברית, ואז לכתוב אותו גם באנגלית, שזה L-A-I-L-A. L-A-I-L-A, כן. כן, ככה ביחד. ולא עם Y.
לא עם וואי. ואז מוצאים, יש תמונה של הלב הפוך, וזה זה הסמל. זה התמונה שהייתה איתנו מההתחלה כמעט. כן. אוקיי, אתם רואות את האלפים בשדרות רוטשילד? אני צילמתי את התמונה, זה את הלב שלחתי בשדרות ירושלים, ראיתי את הלב תינוק מת, האמת, זה עצוב, אבל זו תמונה הייתה נורא, כאילו. הרבה רגש. מיכל, רוצה לברך את ה... תשימו לב לחתימה, אם את יכולה לראות את החתימה הנורא מעניינת. החתימה היא החתם האישי של כל אחד, אם אפשר לראות את זה פה, ולא מלמדים אותנו לחתום. בכל זאת כל אחד חותם על פי דרכו, ותראו איזה חתימה מעניינת יש למאיה, ממש הרבה מאוד ציורים יש פה. וממש, יש פה, ממש זה כמו חתימה של ציירת ממש. אומנותי. מאוד אומנותי. נתנה פה את הביטוי האישי שלה, וזה חלק באמת מהמקוריות והאינדיבידואליות שלה. ויש פה ממש, אפרופו כוכבים, יש פה ממש הרבה מאוד כוכבים, עולם שלם שיצרה, ובאמת זה הדמיון המאוד עשיר של מאיה. ומה שמאוד מעניין זה שיש פה לקראת הסוף איזשהו חתך, וזה הדואליות, זאת אומרת, היא חתכה גם את השם שלה, מצד אחד יש ביטוי לשם שלה, מצד שני היא חתכה את השם שלה, וזה מאוד מאפיין אומנים, שיש איזשהו יחס דו-ערכי לעצמם. אבל ביטחון יש, וכישרון יש, ונגיד גם שוב את אבישג שאיתך, נכון? אבישג שאיתך? משתפות פעולה. כן, אבישג היא מדהימה. משתפות פעולה יפה. אז הרכב הבנות לילה, ובפייסבוק, ועכשיו אנחנו נשמע את ספייסמן, והמון בהצלחה. את כמובן יכולות להישאר איתי עד סוף השעה, אבל בואו נשמע את ספייסמן. כל הכבוד. השמעת בכורה בג'קוזי, אני חושבת שאתם תוכלו, אני לא מעניינת מה תגידו, זה יהיה בפלייליסט. בואו נראה מה תגידו. אני אוהבת את השיר הזה מאוד, שמעתי אותו כבר 3 פעמים. 16 כן ירבו.